שלום לכם, אנחנו בספר במדבר, פרק כ"ח, ממשיכים בהכנות הקדחתניות לקראת הכניסה לארץ כנען, ועל מה בוחרים לשים דגש לעם הזה, ממש רגע לפני שהוא מקבל נחלה ויושב בארצו. על חיי הרוח בתוך הארץ. מה מדגישים בפניהם? חוזרים על הקורבנות, שהם לכאורה חלק מהסיפור המאוד מאוד אינטנסיבי של ספר ויקרא, אבל הפעם מסדרים את הקורבנות בצורה מאוד מאוד ברורה וסדורה, וגם מצמידים אותם לימים. מצמידים אותם למועדים, מדברים פה על קורבן התמיד, הקורבן היומי. מדברים פה על הקורבנות שמקריבים בשבתות. מקריבים פה על הקורבנות אשר מקריבים בראשי חודשים, ובחג הפסח, ובחג השבועות. כאילו מייצרים איזשהו לוח שנה שמחייב היא צמדות חוזרת ונשנית למועדים שיש להם משמעות רוחנית, וגם מגדירים פה במפורש מהי עשיית הקורבנות המדוקדקת שצריך לעשות בכל יום ויום ובכל מועד ומועד כדי להיות צמוד לרוח. ולמה? מכיוון שעם שמגיע למדינה ומקבל נחלה יכול מהר מאוד להתחיל אה, לבוסס. בתוך החומר, בתוך הבוץ, בתוך חיי היום-יום, והנה בא הפרק הזה, ויבוא גם הפרק של מחר, ויזכירו להם יום-יום, שעה-שעה, שהם קודם כל צריכים להיות צמודים לחיי הרוח, למשמעות שבעשייה. את יודעת שיש משהו נורא נורא יפה בתוך מדרש על הפרק שלנו, שמספר על חכמים ששאלו זה את זה, תבחרו לנו את הפסוק הכי הכי יפה. עכשיו זה משחק, נכון? ואהבת לרעך כמוך, איש אמו ואביו תיראו, כל מיני פסוקים שתשדרג אותם מכל התורה כולה. אז בא אחד החכמים ואומר, כאן בפרק של הקורבנות של החגים, החלק של יום חולין, של היום הרגיל, יש בו את הקורבן שנקרא קורבן התמיד, ושם נאמר אצלנו בפרק, את הכבש אחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הערביים. הלך החכם ואמר, זה הפסוק שלי. את הכבש האחד בבוקר, את הכבש השני בין הארבעים, זאת השגרה הכי הריתמוס הזה, שאתה אומר כל יום, תעצור פעמיים ביום. יש לך את הבוקר ויש לך את הלפנות ערב, מסגרת של יום, שאתה מרים את הראש משגרת החול, בדיוק כמו שאת דיברת על המועדים, על להרים את הראש מהנחלות ומהפרנסה ומהשגרה, הוא אומר יום-יום. קורבן תמיד, בוקר ובין ארבעים, איזשהו ריתמוס של קודש בתוך החול. ככה גם בימים שאין בית מקדש, הפכו את הקורבנות האלה לתפילות. תפילת שחרית ותפילת מנחה. שזו אופציה מועדפת בעיניי, כשאתה חושב על כמות הכבשים שמקרבים אוקיי, לפרק הזה. אוקיי, ובשך. אז הנה אנחנו בתוך הדבר הזה, והחכם הזה אומר, אם אתה מסוגל לעצור, לעצור פעמיים ביום, לעצור בשבת, לעצור בחג, החיים שלך יהיו אחרים.